בוקר טוב, יום שישי, מסכת נדרים, דף ג' בגמרא מדובר על כינויי נדרים. הגמרא דנה ואומרת שמדוע כינויי נדרים מופיעים בתחילת המשנה? בגלל שכינויים הם מדאורייתא, בניגוד לידות שהם מדרבנן. שואלת מיד, אניחא לרבי יוחנן, שאמר שלשונות נוכרים, כינויים מועילים, אבל לריש לקיש, זה תקנת חכמים, האם ברור שזה דאורייתא? למה זה פשוט כל כך? על כל פנים, לגמרא פשוט שכינויים הם מועילים מדאורייתא. האם כדי שכינויים יועילו מדאורייתא, צריך פסוק בשביל זה או לא? בפשטות, הגמרא לומדת את זה מנזיר להזיר, לעשות כינויי נזירות כנזירות. משמע שצריך פסוק שאומר את זה. לעומת זאת, הר"ן אומר, מה פתאום? הרי זה לא עולה על הדעת, אם זה, ממה נפשך? אם כינויים זה שפות זרות, אז לכאורה צריך לומר שזה פסוק? וכי אולי לדעת שנדר יהיה רק בעברית ולא באנגלית, אז למה צריך להגיד, למה צריך פסוק לזה? מצד שני, אם זה מדרבנן, אם זה כאילו זה כל מיני מילים שחכמים תקנו אותם, אז לכאורה זה רק תקנות חכמים. אז אם כן, איך יכול להיות שהתורה דיברה על זה? ולכן, גם הראש כתב ש... הפסוק הוא רק לעשות ידות נזירות כנזירות ולא כינויי נזיר כנזיר. אבל, אז כן, לפי זה, באמת לא צריך לימוד. לעומת זאת, בירושלמי מבואר שצריך פסוק מפורש לגבי כינויי נדרים. אז ממילא אני שואל את השאלה, מה נקודת הוויכוח? מה בעצם הדיון, האם צריך או לא? לכאורה, זה נאמר, גם למאן דאמר שזה לשון של גויים, גם למאן דאמר שזה לשון של חכמים. יכול מאוד להיות, וזה כיוון שאנחנו נצטרך להתבונן בו אחת לכמה דפים במסכת נדרים, שמכיוון שכל המושג הזה שנקרא נדר הוא חידוש שחידשה תורה, שאדם יכול לאסור על עצמו איסור, יכול להיות שכדי לאסור על עצמו איסור הוא צריך שישתמש דווקא בשפת הקודש. זה לא מובן מאליו, זה לא פשוט, אבל יכול להיות שזה הכיוון. נקודה נוספת, הגמרא אומרת, נדרים עובר עליהם בבעל יאחר ובבעל תאחר. מה זה נדרים שעובר עליהם בבעל יחל? אנחנו יודעים, אסור, לא יחל דברו. מה זה בעל תאחר? לכאורה, בעל תאחר יכול להיות רק בנדר שאדם נדר להביא קורבן לבית המקדש, והוא מאחר את שלושת הרגלים, הוא לא מביא בזמן, אז הוא עובר על האיסור של בעל תאחר. אבל נניח שאדם אמר, אני אוסר על עצמי יין, האם במשך שנה, אני אוסר על עצמי לשתות יין, האם יש בעל תאחר על הדבר הזה? אז בפשטות, אומר הר"ן, מביא רמב"ן, שאין איסור בעל תאחר בדברי איסור. אבל באמת יש מקומות אחרים שמהם מצאנו שיש כזה מושג של בעל תאחר גם בנדרי איסור. דהיינו, למשל, שאדם צריך, נניח אם הוא אמר לעצמו שהיין אסור לו בשנה אחת בשימוש, שהוא צריך לנדור את זה מיד לאחר מכן. אוקיי, בהמשך מתעורר מעמדו או דינו של הנזיר. חשוב להבין שלנזיר חלים כמה דינים. אדם שאמר הריני נזיר, מקבל על עצמו אוטומטית כמה הלכות. הוא לא נתמלא מת, הוא מגדל את שיער ראשו, הוא אסור בשתיית יין. האם האדם שאפר חלק מהכללים האלה, האם הוא עבר על בעל יחל? לכאורה, התשובה הפשוטה היא כן. שהרי זה חלק מהאיסורים של נזיר. וממילא,
יעבור על האיסור הזה. אבל יכול להיות, בזה דנים האחרונים, שזה דווקא רק במקום שבו הוא אמר מפורש, אני לא אשתה יין, לא אתמה למת. הוא הלך ונתמה למת, אז הוא עבר לאיסור. במקום שבו הוא אמר נזיר, ונכון שחלק מהמשמעויות של הנזיר זה לא, זה לא להתאמה למת אחד דומה, לא בטוח שהוא יבוא על בל יחל, מכיוון שהוא לא חילל את מילותיו. הוא אמר את המילה נזיר, הוא לא אמר את המילה אני לא אתמה. יכול להיות שכאן יש הבחנה מעניינת בין אדם שמחלל את דבריו לבין אדם שמחלל את התוצר של דבריו, אבל לא את הדברים עצמם. שלום, שלום ושבת שלום.